Sí, moș. Și ze. Glirce. Păi tuș, păi tuș. Mă? Păi tuș. Tuș? Da. Mohan? Da. Șloși, arba. Bie. Ani rochets yadayim. Trili li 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 li. בסבון ומים טרילי לי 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 והתכלוך מאז בו אלך וטוב לי טוב עכשיו וגם המלך כי כשאני נקי וכשאני נקי אני מותק מותק, מותק. מותק, מותק. תארים. עכשיו תיתן לי נשיקה. לאבא. לאבא? ומה עם אמא? לאמא. אז איך תיתן לאבא? לאמא.